שני אנשים שלא מתחברים למילה חורבן בית המקדש, ואני מבין אותם. בית המקדש חרב. אין קורבנות. ביג דיל. מה קרה? אין בית המקדש, אין כהן גדול, אין אפוד, אין חושן, אין מזבח, אין שולחן הפנים. אין את הקורבנות שאנחנו יכולים להביא עכשיו לבית המקדש ולהקריב לריח ניחוח של השם. אז מה? אנחנו מתפללים, אנחנו עושים צדקות, אנחנו עושים דברים אחרים. אז תדעו לכם, אחים יקרים, שאנחנו בכלל לא מבינים מה זה בית המקדש. בית המקדש זה שלמות בין עם ישראל לבורא עולם. ולא רק בין עם ישראל לבין בורא עולם. הזוהר הקדוש כותב שאם היו אומות העולם יודעים כמה שפע יורד לעולם בגלל בית המקדש, הם היו שומרים סביב בית המקדש שאף אחד לא יעיז לגוע בו. כי היו מקריבים פרים כנגד 70 פרים כנגד אומות העולם. לשמור על אומות העולם, להוריד להם שפע גדול. אחים יקרים, בואו ונעצור רגע ונראה בעצם מה קורה בעם ישראל, שהחורבן הוא מה שהביא בעצם למצב שלנו היום. בואו ונתבונן על המצב שלנו, על עם ישראל בכללותו. אני לצערי הרב שומע ביום לפחות אז 3 מקרים חדשים של ילד, ילדה, לא על אף אחד מעם ישראל, אישה, מבוגר או מבוגרת, שחלו במחלה, והרופאים אומרים שאין סיכוי. אני שומע 3. ולצערי הרב זה גודל מיום ליום. תראו לכם מה קורה בבתי החולים. איך זה קשור לחורבן? אז שתדעו שבית המקדש היה קיים, כשם למישהו הייתה מחלה, למישהו היה כאב, הוא היה הולך לנביא או לכהן הגדול עם ההורים ותומים, ואומרים לו, למה באה עליו המחלה? הוא מתקן, הוא מביא קורבן להשם, מתכפר לו האבון והאדם מבריא. הגמרא מספרת שחזקיהו מלך יהודה היה לו ספר הרפואות. ספר הרפואות עד לפני 2500 שנה, היה ספר רפואות בעם ישראל, שבהם כל אחד ואחד שהיה חולה, היה בא ומתרפא. הצרות שבאות לעם ישראל, אחים יקרים, זה בגלל שאיבדנו את הקשר דרך בית המקדש. אבותינו הקדושים ידעו שמפה יורד כל השפע לעולם. כל המהלך הזה של ההתבוללות של 75% ההתבוללות באמריקה, של הצרות והקשיים שיש לעם ישראל בכללותו, ברגע שאיבדנו, ברגע שעשינו מה שעשינו, עוד מעט נדבר על זה, מה אנחנו צריכים לתקן, בורא עולם החליט, אין בית מקדש? אומר הזוהר הקדוש, ברגע שהשפע יורד לא דרך ארץ ישראל, השפע יורד דרך אומות העולם, וזה מה שקורה היום, אמריקה, אירופה, אנחנו צריכים עזרה מחוץ לארץ, הכלים נשברים, השפע יורד בצורה לא טובה. חורבן בית המקדש, אחים יקרים שלי, זה לא חורבן הבית, זה לא רק הבית, זה לא רק המזבח, זה הצרות של עם ישראל.